שעבר דיברנו על דיני הקדיש, וצריכים אנו להמשיך בדיני הקדיש. הסברנו כמה גדולה וחשובה היא מעלת הקדיש. שמרן כותב בסימן נ"ו שיש מצווה לרוץ לשמוע קדיש. לכל שכן שמי שנמצא בבית הכנסת שיתה אוזנו וישים אוזנו כאפרכסת לשמוע את הקדיש מילה במילה, ולא יסיר אוזנו, שבחים את הקדוש ברוך הוא. ואמרנו שהאומר קדיש ישתדל להיזהר לומר את המילים כתקנן, התגדל ולא התקדל, שזה נשמע לשון של עורף, והתקדש ולא והתקטש, אתה לא רוצה לכתוש אף אחד ברבינן, שמה רבה, בעלמא דברה קרעותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורחנה ויקרב משיחה, בחיי חון וביום חון, חיי דכל בית ישראל בהרעלה ובזמן קריב ימרו אמן, ואז יהיה שמה רבה, מברך לעלם ולעלמי, עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם. אמרנו את היהודים ויתרומם ויתנסה ויתהדר ויתעלה ולא ויתעלה, מה אמינן? ויתהלל ולא ויתעלל, עלילות ויתהלל, שמה נקודשה וריחו, לעלה ולא לעלה, עין, לעלה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן ועלמה, ואמרו אמן. הקהל עונה אמן על כל אחד מהפסקאות הנ"ל. כן? ובאמן יש שמה רבה, אמרנו יש 28 תיבות שעונה אותם. צריך לדעת שבכל הקדישים, לדעת מרן השולחן ערוך, מרן אומר בסיום הקדיש, פוסע לאחורה ואומר עושה שלום במרומיו. הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. בדיוק כמו בסיום תפילת 18. סיום הקדיש צריך להיות בצורה הזאת. דעת מרן, ניר, זה בכל הקדישים. לא כמו איזה פוסקים שכתבו שרק בקדיש להתקבל צריך לעשות את זה. כן? אלא בכל קדיש וקדיש לדעת מרן. יש פוסקים שאומרים לא רק בקדיש להתקבל צריך לעשות עושה שלום עם הליכה אחורה, עם פסיעות אחורה. דעת מרן, לא משנה אם זה תתקבל, בין אם זה קדיש על ישראל, בין אם זה יהיה של המה, תמיד צריך לפסוע לאחוריו ג' פסיעות ולהיפטר כתלמיד הנפטר מרבו. יש כאלה שלא עושים ככה? יש שיטות כאלה שאומרות שבאמת רק זה תתקבל. אבל צריך לדעת שדעת מרן היא לא כך. דעת מרן היא שצריך לעשות את זה בכל הקדשים. אם לא עושים ככה? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, ואיך העולם שהכל יהיה בדבר. תראו נשאת את זה כולם, בקדיש האחרון. זה מחלוקת, אוקיי, כל אחד. על כל פנים דעת מרן, אנחנו ספרדים צריכים לדעת שצריך לעשות את זה. אבל אשכנזים לא אומרים קדיש אם אין מי שיגיד קדיש בסוף לפני המלך ובחלוקת? הם לא אומרים, הם אומרים עכשיו אם יש ברכו, הם אומרים ברכו וזהו. לא קיבלתי על אחד קריזה, אתה יודע מה. היית עושה עליו קדיש. אמרתי לו קדיש, אני עכשיו עוד לא סיימתי 18, כאילו... היה לי איזה פיצוץ עם התחילה וכבר גמרו שיר למעלות, ברור, אני אומר לו, תגיד שיום וזהו, הוא אומר, לא, אני לא אומר, יש שם מועלן שווה. אמרתי, מה זה, היום אמרתי לו, פעם באתי לא עולה, יאו, עולה, אז כבר נגזיות. מה זה, חבל? כן. בסדר, אומרים ככה, מה תעשה? על כל פנים זה העניין, לכן כמו שאמרנו, אלה דיני הקדיש. יש לנו גם קריאות בקדיש. מה זה אומר קריאות? מרן אומר שיומר יתגדל ויתקדש שמה רבה יוריד ראש. מעלמד דברה קרעותה ומלך וכתב ועצמה פורקנה וקרב משיחה שום דבר. וחייכון ומכל אחד יחוב ישראל ועגלם ומכל אחד ומואמין שום דבר. אחר כך יש שמה רבה מברך קריאה. לעמוד ומה יתברך לא ישתבח ויתפאר ותרומה ויתנסה ותדע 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 לשמת קודשה וריחו. אלא מקום בחדה שירתה שמחת וחדה ומראה לבעל ומראה אמן. הנה לנו הקריאה. יש לנו שם קריאות שצריך כל אחד ואחד זה שולחן ערוך שצריך לכרוע. לכן יכרע. שעונים, גם קוראים בפה... לא, העונים לא קוראים, העונים עונים וזהו. כן, עכשיו לדין קדיש את אפסו מעומד. קדיש את אפסו מעומד. מה הדין בקדיש? צריך לעמוד או לשבת? הדין הוא שבקדיש לא חייבים לעמוד,
אשכנזים נוהגים לעמוד בקדיש. כן? הם למדו את זה מהירושלמי שהביא, שעגלון מלך מואב עמד כשאמר לו יהוד בן גרה, עמוד כי דבר אלוקים לי אליך. אבל רבנו הארי אומר שהירושלמי הזה מוטעה. רבנו הארי אומר שאין דבר כזה. ולכן באמת לדינה לא חייבים לעמוד בקדישים. כי שם זה דבר אלוקים, ואתה רואה שגוי עמד לפני כבוד השם, ופה שהם אומרים קדיש, מקדשים את הקדוש ברוך הוא, גם אתה תעמוד. אבל על כל פנים, בין כך ובין כך, אנחנו הספרדים לא נהגנו לעמוד בקדישים, אשכנזים עומדים. אז אם אתה נכנס לבית כנסת של אשכנזים, אל תשנה מהם, אסור לך לשנות. אתה רואה את כולם עומדים, תעמוד איתם. אם זה מעורב, מלא ספרדים או אשכנזים, אשכנזים עומדים ספרדים, זה לא נורא. אבל אם אתה מתכנס את ספרדים, אנחנו לא נהגנו לעמוד בקדיש, נשאר לשבת. אבל קדיש תפסו מעומד, זה כבר משהו אחר. זה לכול העלמה. אם אני הייתי עומד, ועכשיו בדיוק אמרו קדיש, אסור לשבת, צריך לעמוד. עד מתי? עד האמירנו לעלמה. עד אז צריך לעמוד. אבל אם זה קדיש שלא תפסו מעומד, בתחילת הקדיש כבר היה יושב לפני הקדיש, נשאר לשבת. אבל כתב מרן הרב עובדיה, עליו שלום, אבל כתב שאסור לאדם לעשות את זה, מה שנקרא, בצורה הפגנתית, פומבית. מה זה אומר? אתה רואה בן אדם, השליח ציבור אומר, השם אדוני הוא מאדיר שמך בכל הארץ, יושב. מה זה נראה? הוא יושב מהר כדי לא לעמוד בקדיש. פה ניכר שאתה בורח מלעמוד בקדיש וזה זלזול. אסור. הנה אתה יושב כבר מקודם במרחק יפה שלא ניכר שזה בגלל הקדיש. שב. אבל פתאום טק, לפני שיגידו קדיש שהוא לא יוכל לעמוד, יושבת יותר. זה ממש אסור לעשות. ולכן צריך להיזהר מזה ולהימנע עם מעשים כאלה שהם מראים שכאילו האדם חלילה מזלזל בקדיש. אם הרב אני אדם בפניית אלפיים, ואני בבניין אשכנזי, והם בקדיש עכשיו. נו. לעמוד? לעמוד. בעצם פניית אלפיים. וכולם שם עומדים בקדיש? אשכנזים. אשכנזים, אשכנזים, כולם שם עומדים? ערוב, בוא נגיד לפחות. ערוב הוא ברד. מה איזה מה היה שם? אז אם כולם עומדים, יעמוד, ואם לא כולם עומדים, חלקם. כן? אתה לא ממשיך במילה להגיד תפילת אלפיים, אסור לך לדבר בקדיש, תעמוד, תענה קדיש, תשב, תמשיך. ודאי. טוב, זה לעניין הזה, ולכן, כמו שאמרנו. עכשיו, אומר מרן הרב עובדיה, אם אדם ראה את חברו, עכשיו יש כאלה חושבים שאם הוא כבר ישב, אז ממשיך לשבת. אם ישבת ולא שמת לב שקדיש, פתאום אתה קולט, טוב, כבר ישבתי, קום תעמוד, כי אתה ישבת באיסור. צריך לקום ולעמוד. ואמר על הרב עובדיה, אם אדם ראה את חברו, שהוא יושב באמצע קדיש, שאסור לשבת, הרי קדיש יתפסו מעומד, צריך להישאר בעמידה. אומר, יעיר לו בעדינות. אומר, אבל אם יכול להיפגע, יניח אותו. לא צריך לבלבל את המוח. למה? כי יש לנו באמת שני תנאים. בפוסקים שכתבו שיש שני תנאים. לא רק קדיש יתפסו מעומד, אלא גם עם רוב ציבור. רוב ציבור עומדים או לא עומדים, אין פה את התנאי הזה בדרך כלל, אומר הרב, תעני ממנו העין. טוב, נחזור, נמשיך הלאה. זה לעניין דיני הקדיש. טוב, בואו נדבר קצת על תפילת המנחה. עד עכשיו דיברנו דיני תפילת שחרית, דיברנו דיני הקדיש. עכשיו נדבר כיצד דיני תפילת המנחה. תפילת המנחה, אומרת הגמרא מסכת ברכות, לעולם יהיה זהיר אדם בתפילת המנחה, שהרי אליהו לא נענה אלא בתפילת המנחה. כן? תפילה חשובה מאוד. לכן בן אדם מאוד יזהר בתפילה. בתפילת מנחה. כן? צריך להיזהר. תפילת מנחה, אדם יכול לא לשים לב לפי חשב בתקופה הזאת. נהיה, החושך הפסיד אותה. לא חבל. זה הפסד. זה הפסד של נצח. לעולם לא תחזיר את זה. מה היה הלך? לכן, אדם יהיה חכם. תפוס את עצמו לידיים, ויהיה לו מניין קבוע והתפלל בו. וגם אם לא יכול להתפלל במניין, ובעבודה שלו, עושה לו שעה קבועה. אחד בצהריים, אתה מתפלל. פעם ככה, פעם מישהו אמר לי, הרב, אני משתדל להניח תפילה. אתה יודע למה אתה משתדל?
תשתדל לנשום. מה זה משתדל להניח תפילין? תשתדל לנשום, אתה משוגע. מה זה? היי, לא, אני שוכח. אמרתי, אתה שוכח? אז תעשה לך כלל, אני אגיד לך, אמרתי לו, אתה רוצה שאני אגיד לך למה אתה שוכח? אומר לי, למה? אמר לי, בוא תראה, אמרתי, בוא תראה שיש לי רוח הקודש. אמר לי, לא, יש לך רוח הקודש, בטח. אני ישבתי על יד, הרבה ליד המעבר, קיבלתי הרבה רוח, ואת הקודש לקחתי קצת מארון קודש. אמרתי לו, תקשיב טוב, אתה יום אחד מניח תפילין בשעה 8, יום אחד בשעה 9, יום אחד ואחד בצהריים, יום אחד בשעה זה, איך אתה יודע הרב? אמרתי, אתה רואה שאני יודע? אמרתי לו, אבל זה לא רוח הקודש. בדרך כלל מי שעושה משחק, לכן הוא שוכח. אם היה לך שעה קבועה, לא היית שוכח. אתה צריך לדעת. אתה קם בבוקר, לא יוצא מהבית, יתהפך העולם 700 פעם, לא יוצא מהבית ולהניח תפילין. אז לא יקרה מצב בעולם שתשכח. זה צריכים לדעת, שיש זמן קבוע, לא שוכחים. הנה תראו דוגמה. כתוב בהלכה, שאסור לאדם לאכול לפני תפילת ערבית. לפני שחרית, אסור לאכול. למה אסור לאכול לפני שחרית? לא תאכלו על הדם. לא תאכלו על דמכם קודם שתתפללו. מה זה? מה זה המתנות האלה? אתה כל יום גם כן, השם יעל. לא, תאכלו על דמכם קודם שתתפללו. אז זה קודם כל. צריך לדעת שיש פסוק בתורה, לא תאכלו על הדם. אמנם שהפסוק הזה, כל הפוסקים כתבו שוודאי שזה לא דאורייתא, זה דרבנן. מה זה לא תאכלו על הדם? אסור לאכול קודם תפילת שחרית? כן. אז זה לא יכול להיות, כי באמת אומרים כל הפוסקים שהפסוק הזה נאמר בכלל על איסור עבר מן החי. וחוץ מזה לא יכול להיות, כי התפילה עצמה מדרבנן. אז איך יכול להיות שיש לך פסוק בתורה שאומר לך לא תאכלו על דם, אתה יכול לפני שתפלל לפה. תפילה לא מדאורייתא. לכן זה רק אסמכתא בעלמא. אבל יש עוד דבר, פסוק שאצל ירבעם בן נבט נאמר, ואותי השלחת אחרי גביך. אל תקריא גביך אלא גאיך אחרי שנתגאה זה באכילה ושתייה הבא להתפלל. מה אתה עושה? אתה אוכל לפני התפילה? אכן אסור לאכול לפני התפילה. בין אם זה עוגה, בין אם זה כוס חלב. חלב גם כן נקרא משקר. כל משקה שמשקר אסור לשתות. כל משקה שהוא מזין, חלב הוא גם מזין, אסור לשתות. אכן חלב לא ישתה. אסור לשתות? או. אז נס קפה, רק רגע, נדבר על נס קפה. אז חלב, לאכול לפני התפילה אכילה, עוגה וכאלה, ודאי אסור. בין בשבת, בין ביום חול. בשבת, שקם בבוקר, אין הבדל משבת ליום חול. קם בבוקר, רוצה לשתות קפה, יכול לשתות. למה? עוד לא התחייב בקידוש. למה לא התחייב בקידוש? כי בשבת לא מתחייבים בקידוש אלא אחר התפילה. למה? מי יודע למה? למה בשבת הקידוש הוא רק אחרי התפילה, עזרה? מה? למה הקידוש אחרי התפילה? מה עכשיו קם לא התחייב בקידוש? התשובה היא, מכיוון שיש לנו כלל, אין קידוש אלא במקום סעודה. אפשר לעשות סעודה לפני תפילת שחרית? אסור לאכול. ממילא אין מציאות של קידוש לפני התפילה. לכן מותר לפני התפילה לשתות תה או קפה כדי לא התחייבנו בקידוש. אוקיי, בסדר. אז עכשיו אני בשבת רוצה בבוקר לשתות תה או קפה, כמו ביום חול. מותר לשתות תה או קפה בבוקר לפני התפילה? מחלוקת גדולה בת פוסקים. האם מותר או אסור? עם סוכר? בלי סוכר מתירי. עם סוכר מחלוקת להלכה, גם עם סוכר מותר. טוב, מה הדין? מה? חלב, נס קפה. או, מה הדין לשתות? אדם שרגיל כל בוקר לשתות נס קפה עם חלב. ושאני מרגיע אותו, אז במרן הרב עובדיה ואומר שכל מה שדיברו זה דווקא חלב נטו. ואם אני עושה מעט חלב רק כדי לשבור לו את המרירות שלו ולהמתיק אותו, זה לא נקרא חלב שלא שמשקר ולא שמזין. כלום. אבל אומר הרב, עם כל זאת, כיוון שיש הרבה פוסקים שכתבו לאסור, אומר הרב, יותר טוב שמי שרוצה לעשות את זה, מה שיעשה זה בבוקר, יקרא את, לפני שהוא שותה את הקפה הזה, יקרא כל פסוק, כל עניין, כל הברכות השחר, קצת חלק מפסוקי הקורבנות, אחר וכן ישתה. כך יעשה. אז כאילו קצת יתפלל. כבר התחיל את התפילה. אז בסדר, זה יותר קל. זה מה שצריך לעשות. לא מדובר פה בחולה. חולה יכול לשתות גם כוס חלב, יכול גם לאכול. מרן כתב בשולחן ערוך, כן? חלש לחולים? מה? חלש. הוא קם חלש לבוקר, הוא ככה שיודע שאם זה ישתה וכוס, קפה, תה, נס קפה, בתפילה זה יעשה לו יותר טוב. הוא לא באדם בערך. מרן אומר ככה בשולחן ערוך. אדם שהוא חולה, כן? מותר לו לאכול קודם התפילה. והרעבים... אומר מרן בכלל חולים הם. זאת אומרת, אם אדם רעב מאוד עד כדי כך שהוא לא יכול להתפלל.
זה נקרא חולה. לכן אחד כזה יהיה מותר. עכשיו, פה זה דבר המסור ללב. מי יודע אם אתה רעב או לא, רק השם יודע. ויראת מאלוהיך. אני רעב, מה אתה רעב? אתה באמת לא יכול לעמוד, לא יכול להתפלל. האם באמת אתה ממש לא משוגל ולא אכלת אתמול בלילה והוא חזר מהצבא והתמוטט על המיטה ולא הספיק לראות כלום ופתאום בבוקר קם סקן הבטן שלו שומע אותה מדברת מדברת איתו מה עשה סקן? איך התפלל? אז ילך יאכל איזה דבר וילך יתפלל זה מותר לו להתפלל לאכול למה? כי האכילה היא צורך תפילה פה הוא לא יכול להתפלל אבל סתם אדם ללכת לאכול בבוקר ודאי שזה אסור לכן הכל תלוי לפי העניין טוב, בואו נמשיך, אז ממילא נחזור לעניין שלנו, תפילת מנחה, יהיה זהיר אדם את תפילת המנחה. בפרט עכשיו בחורף, כמו שאמרנו, הזמן קצר, יש לך זמן קבוע, יש לך מניין קבוע, הנה קחו דוגמה בהלכה, תראו שאדם שיש לו משהו קבוע, אז זה בדם שלו. למשל, קצוב בהלכה, כמו שאמרנו, אסור לאדם לאכול לפני תפילת שחרית, זה אמרנו. לפני תפילת מנחה, גם אסור לשבת בסעודת קבע. למה? יש משנה מסכת שבת סמוך למנחה לא ישב אדם לפני הספר ולא בבורסקי ולא לבית המרחץ ולא לדין כל הדברים הללו למה גזרה שמיים ולא לסעודה שמיים יימשך יגיע ושכח אדוני אתה קודם כל תתפלל אחרי זה תאכל אסור לאכול מה זה נקרא לאכול? סעודת קבע מה זה סעודת קבע? פת מי שיהיו קבצה ומעלה פחות מקבצה פת אפילו מותר אם אוכל רק כזית עד הפחות מ-54 גרם מותר לו כי זה לא סעודת קבע, אין לו נמשכים שם פירות, אורז, בשר, דגים מותר אין בעיה בערבית מה? אסור לאכול לפני תפילת ערבית בערבית יש לנו שני איסורים אחד שאסור לאכול לפני התפילה של ערבית שניים שאסור לאכול לפני שקראת קריאת שמע של ערבית יש לך שתי בעיות פה עכשיו מה יהיה דין אדם שרוצה לאכול בכל זאת לפני תפילת ערבית מותר או אסור אז ככה אם הוא מעמיד שומר, הוא אומר לו, יא חביב, תשמע, אני לא התפללתי ערבית, תשמור עליי, שאני לא אשכח, תזכיר לי מיד אחרי זה, ללכת. תפלל ערבית, אתה לא יכול. או כתבו הפוסקים היום בימינו, גם לא צריך אפילו בלי שומר ממשי. אפילו שומר שהוא שומר, מה שנקרא מתחתי, יש לי טלפון ושמתי צלצול, תזכורת, להתפלל. אה, יופי, גם זה נקרא תזכורת שיהיה מותר לו. שומר עצמו, ערבית של ערב שבת? אני מדבר על ערבית של כל יום. כל יום? כל יום, מה זה קשור שבת? אני יודע שאולי תפלל, לא? שבת, אתה רוצה לשים טלפון, תגיד לי. לא, אני שואל, איך קוראים לו? ערבית של שבת אמורים שרק מאחרי חצות היום כבר עדיף להפסיק לאכול. לא, זה משהו אחר, אתה מדבר. אתה מדבר על המשנה במסכת פסחים, פרק עשירי, ששם המשנה אומרת, ערבי פסחים סמוך, הרבה פסחים סמוך למנחה לא יאכל אדם, כדי שייכנס ללילה כשהוא תאווה, כדו התוספות שהוא הדין וכל החגים כולם, וכל השבתות אותו דבר. למה? צריך להיכנס ללילה בתאווה של האכילה, שלא יבוא שהוא שווה ואין לו ערך לאכילה, ואז זה לא כבוד שבת. זה משהו אחר. אנחנו אומרים פה עכשיו מדין שלא ישכח את התפילה. אז חכמים גזרו. אז מילא, אם הוא שם שומר מותר. עוד כתבו הפוסקים, אם יש לו מניין קבוע, יש מניין קבוע בעיר, שהוא כל יום הולך למניין הזה, מצב כזה גם אין חשש שישכח, כי זה בדם שלו, יש לו מניין קבוע. אבל גם בזה לא יסמוך על עצמו. יעשה איזו פעולה שמישהו יזכיר לו, שישים שומר. אבל הכי טוב, לא צריך לאכול פת. מצב כזה, או שיוכל מעט, או שיוכל, זה הכי טוב. כל פנים צריך לדעת שתפילת מנחה, עליה נאמר תיקון תפילתי כתורת לפניך מסעת כפיים מנחת הערב. יש לה מעלה גדולה ועצומה. הרב אמר לעולם ידע במנחה, נכון? בגלל אליהו. הרב אמר לעולם ידע בתפילת מנחה, בגלל אליהו, נכון? שמה כתוב שהוא פעיל מנחה? למה היה מסע נסק יבין? ויהי בעת עלות המנחה. כך כתוב בפסוק. הזמן. הזמן, בדיוק. אז למה השם ענה לו? אז מה מדברת על השעה הזאת? שעה שמתפלל מנחה, שעה רצויה מאוד, לכן תפילת מנחה היא חשובה, זו שעה גדולה, שיש בה שעת רצון. בעת רצון עניתיך, גמרנו, זו שזה מעלה. זה חוויה בגלל השעת רצון, גם אם נלחץ בבוקר, הוא גם נלחץ, גם נלחץ. לא, אתה רואה שמשם הם כיוונו את זה לשעה הזאת, שזו אישה שעת רצון, אין סתם. כך גמרא אומרת, לכן השעת רצון היא שעה גדולה. לכן כל אחד צריך לדעת, תפילת מנחה היא זהר בה. תפילת מנחה מתחילה, אנחנו הספרדים אומרים למנצח על הגתית בן כוח מזמור, ואומרים קורבנות.
צוות בן עשרה מתן קורבני לחמי, תנו רבנן וכו'. צריך לדעת שמעשה הקטורת גדול וחשוב רם וניסה. זוהר הקדוש כותב שמעלת הקטורת גדולה ונשגבה, ואילו היו בני אדם יודעים מה מעלת הקטורת, הקטורת הם יודעים מעשרת. שאתה בן אדם עשיר. מה אומרת שבית המקדש מעולם לא שנה אדם מעשה הקטורת. תמיד מישהו אחר, חדשים לקטורת באו ואפיסו, היו עושים פייס. אז מי היו לוקחים? רק אנשים חדשים. מי שעשה פעם אחת קטורת לא עושה יותר. למה? הקטורת מעשרת, עושה עשירים. אז למה אתה כל הזמן תקבל אותי עשיר? תן עוד מישהו. אז קטורת מעשרת. אז קטורת מעשרת. אז אדם ישאל, למה אני אומר קטורת לא נהיה עשיר? למה? כי אתה קורא את זה, צ'לה בלה. קרא את זה יפה, מילה במילה. זוהר הקדוש אומר, היום בני אדם יודעים מה מעלת הקטורת, לא רק שמעשרת, הקטורת מגרשת את כל המזיקים. מגרשת מלאך המוות, כך כתוב שמשה רבנו היה בשמיים. אז כל המלאכים, נעליתם למרום שביא את השבי, לקחת מתנות באדם. מה מסכת שבת? דף פתת. למה אומרת, לקחת מתנות באדם? מה זה באדם? בשכר שקראוך האדם, מה אמרו לקדוש ברוך הוא? מה לילוד אישה בינינו? צחקו עליו שהוא בן אדם. אחרי זה, בשביל לא נעים להם, כי בסוף ראו את גדולתו, אז בזכר שקראוך האדם שביזו אותך, לקחת מתנות. כל מלאך נתן למשה מתנה. אפילו מלאך המוות נתן לו מתנה. איזה מתנה נתן לו מלאך המוות? נתן לו קטורת. אמר לו, דע לך, אם יש בעולם חס ושלום מגפה, יגידו קטורת יתבטל. יעשו, יקטירו קטורת יתבטל. אנחנו היום בימינו אין הקטורת, אבל יש לנו של מפרים שפתנו, שזה עד כדי כך, מרוב שהקטורת היא חמורה, קטולה ועצומה. הרמ"א אומר שהאשכנזים לא נהגים להגיד קטורת. למה הם לא אומרים קטורת במלחה? אומר, מפחדים, כיוון שהיום נשאל מפרים שפתנו, ממילא מי שאומר קטורת, אומר הרמ"א, אז זה כאילו הוא ממש מקריב, מקטיר קטורת. ממילא אם חיסר אחד כוס ומן החיים איתה, הם פחדים שבתוך המילים הם יבלעו מילה אחת, יהיו חייבים איתה. הוא אומר, עזוב אותי, לא רוצה להגיד. פחדים אשכנזים. ספרדים לא פחדים למות. מסתערים. הולכים קדימה. יש כסף? תן לי לרוץ, עזוב אותי. הזוהר הקדוש אומר, לא היו יודעים בני האדם מה מעלת הקטורת, היו שמים על כל מילה כתר מזהב. כל מילה. אז תבינו כמה מעלה של הקטורת, לכן יאמר אותה בנחת. ואם רוצה למנות באצבעות הצורי והציפור עם החזבינה והלבונה, ימנה? ימנה, אין בעיה. מצוין, יש איזו מעלה שימנה באצבעות, ימנה אותם. אבל בלבד שיאמר אותם כמו שצריך. כן? מילה במילה. יש כאלה נוהגים להוסיף בסוף, אומר להם ישראל אביהם, אם כן איפה זאת עשו, ככו למזמרת הארץ בכניכם וכו'. אוקיי, שם הכוונה של איזה שם, הכל טוב, השתבח שם הולעד. סיימנו שנים קדמוניות, מתחיל אשרי יושבי ביתך. כמו שהגמרא אמרה, מכל אומר אשרי יושבי ביתך שלוש פעמים בכל יום, מבטח שיבוא לעולם הבא. אז מילא יש בזה מעלה, גם אשרי. יאמר אותו בכוונה, פותח את ידיך בפרט, מי שלא כיוון פסוק הזה, כל האשרה שלו לא שווה שום דבר. זה עיקר כל האשרה. פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון. מה צריך כוון? לא צריך כוון כוונות הרשש. נכון? מה צריך כוון? מי ששאל אותי, מה מכוונים? הוא רואה שהוא נמצא בקורס ירי, מה מכוונים? מה מכוונים? תכוון, שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל, מי קרני רעמים ועד בצקינים. אמרנו, זה הכוונה. זהו, פותח את ידיך, נהגו לפתוח את ידיהם, סימן לקרם איזה קבלת השפע. שכאלה עושים ככה, רוצים לבלוע את כל העולם. אתם עושים ככה. שכאלה עושים ככה. שכאלה עושים ככה. שכאלה סקינים את כל הכדור הארץ רוצים לקחת. צריך להשתגע. פותח את ידיך, גמרנו. יעשה ככה, סימן לקבלת השפע. מסביע לכל חי רצון. שתבח שמו לעדו, זן פרס, זן כל מקרני רעיון, בצע קינים. יש גם איזו כוונה של שמות, פי א' י', ס' א' ל', ח' ת' ח', שזה למעשה מלאכים שממונים על פרנסה ועל חיים. זה טוב, מי שיכול לכוון את זה בביעף, אנחנו לא מקובלים, זה טוב להעביר את זה במוח, זה בסדר. תהילת אדוני ידבר פי וברך כבר עושה שם קודשו עולם בעת, ואנחנו בכם אתה ואדוני מלויה, ואז אומרים את הפסוק, תיקון תפילתי כתורת לפניך, שעת כבר אתה ושיב הכל שבן קיבולה קראת פלל, חזן עולה, ומתחיל קדיש. קדיש, חצי קדיש, לא אומר, אין שם שום תוספות, כמו לפני כל תפילה, תמיד זה חצי קדיש. כן? מתחיל חצי קדיש, ומתחילים מיד תפילת 18. פעמים תפילת 18? כמה שעה עכשיו? מתחילים תפילת 18 ומתפללים בכוונה. רבותיי, אני אומר עוד פעם, תפילת מנחה חשובה ועצומה. לאט לאט, אף אחד לא רודף אחריך. מילה במילה. כל כך חבל שיש אנשים שמהרים בתפילת 18 וטסים, בארצים יצאו דחופים בדבר המלך. לאן אתה רץ?
ומילא בסוף אתה תעמוד ותחכה לאחרים. לא חבל, בזמן הזה תתפלל קצת יותר לאט. בולעים מילים, חבל, בולעים מילים. בשביל מה אתה אמר? ריבונו של עולם, לאט לאט, ברוך אתה השם. לא אמרתי להיות עכשיו כמו צו, אבל לא גם לא להיות רץ כצבי. מילה במילה, לאט לאט. ככה צריך להיות. אוקיי, זה העניין. וכן, להתפלל בכוונה, וכשמסיימים את תפילת 18, מתחילים חזרת השץ. איך מתחילים חזרת השץ? חזרת השץ, גם בשחרית וגם במנחה, איך מתחילים אותה? כמה אנשים צריך שיהיו בבית הכנסת שסיימו את התפילה כדי להתחיל חזרת השץ? מן הדין, מן הדין, גם אם יש שישה שסיימו את תפילת 18, אפשר להתחיל. יש בזה פוסקים שאומרים, לא, צריך 10 דווקא. צריך דווקא 10. להלכה, אם אפשר בשופי, מה שנקרא בקלות, בלי להטריח אף אחד, אנשים לא ממהרים לעבודה בכל זאת, אפשר 10, מצוין. לצאת ידי בתיקון לאלמה. אבל, אם אי אפשר לעשות את זה, לכן במצב כזה מה שיעשו, יתחילו ב6. לא צריך 7, רוב הדמין כך פה, זה לא זימון, גם ב6 אפשר להתחיל. מה הייתה? מה הייתה? אתה צריך שיהיה 10 שיהיה נוגדים. לא. עצם העובדה שיש כאן 10. צריך שיהיה. עצם העובדה שיש כאן 10 זה בסדר. ככה שהוא ראה בפוסקים, ראיתי מרן השולחן ערוך, שזה בסדר. ככה יש תשובה של מרן הרב יצחק יוסף, יש תשובות של כמה פוסקים שכתבו שזה בסדר. בערבית הרב? שישה? גם בערבית שישה. בקדיש ודאי, שישה מספיק. שכן נחלקים ל10, לא צריך. שישה זה מספיק. עכשיו זהו, מתחילים את הקדושה. נקדישך. מה זה קדושה? נקדישך ונעריצך. נקדש אותך ונעריץ אותך. כנועם שיח, סוד שרפי קודש. כמו הנועם של השיח בין השרפים, בין מלאכי השרת. המשלשים לך קדושה. מה זה משלשים? 3. וכן כתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר, ואז קדוש קדוש מגביהים עצמנו מעל הקרקע. בן ישחי כתב בראשון יעשה קצת, בשני יגביה יותר, בשלישי יותר. מרן הרב עובדיה אומר לא, 3 אותו גובה, לא צריך. טק, טק, טק. כתוב בספר רחלות, כך מביא המשנה ברורה בהלכות קדושה. כתוב בספר רחלות, אמר הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא. איך הוא אומר שמה? ברוכים אתם לשם שמיים וארץ אם תגידו לבניי מה שאני עושה בשעה שהם אומרים קדושה ומגביעים עיניהם למעלה ונושאים את הכביעים כלפי מעלה באותה שעה אני לוקח את דמות יעקב החקוקה בכיסא כבודי ואני מחבקה ומנשקה ומחיש פרדותם ומגמהר גאולתם. שמעתם איזה מילים? תשמעו מה זה קדושה. אז לא קדוש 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 את לא קדוש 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 אדוני צבאות מלכו לארץ כבודו הרמתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו, ודברך קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם לחצון דבדו עליו. צריך לדעת, נקדישך ונעריצך כאילו המשיח סוף ספר קודש, זה לא הקדושה. הקדושה היא קדוש וברוך. למה נפקא מינה? ודאי שאנחנו אומרים הכל. נפקא מינה, כמו שאמרנו, אדם שנמצא באמצע התפילה, נמצא בתפילת 18, למשל ביולי רצון הראשון, סיים את יולי רצון הראשון, או אז מה דינו? דינו כעוסק בברכות קריאת שמע. מה מותר לו לענות? אסור לו להגיד נקדישך ונעריצך עם הציבור. מותר לו לענות קדוש, קדוש, קדוש. לעומתם משבחים אומרים אסור לו להגיד, אסור להגיד נקדישך ונעריצך. עונה רק קדוש, קדוש וברוך. ימלוך גם לא עונה. למה? ימלוך זה לא חלק מהקדושה. ימלוך זה תוספת של פסוק שהוסיפו. הקדושה היא רק קדוש וברוך. זהו. זה נפקא מינה. אבל סתם ככה ודאי, כולם אומרים הכל כמו שצריך. זה העניין. אחר כך, חזן ממשיך. אתה קדוש, ושמך קדוש, וקדושים יכולים לנו חסל, ברוך אתה השם האל הקדוש, וממשיך את התפילה, אחד אחרי השני, מילה אחרי מילה. רק נאמר עוד איזה דבר אחד, שהרבה פעמים אנשים מתבלבלים ולא יודעים, מה הדין? אם השליח ציבור טעה ולא אמר יעלה ויבוא, שליח ציבור טעה ולא אמר ברך עלינו, וכן על זה הדרך, הדין הוא ששליח ציבור שטעה ולא אמר, אחד מהדברים שצריך לומר, ולא אמר, אומר מרן, דין השליח ציבור כדין היחיד שחוזר. חוץ, מיעלה ויבוא בראש חודש, אם לא אמר, בשום צורך ציבור לא מחזירים אותו, אלא סומכים על תפילת מוסף. אבל חוץ מזה, תמיד שליח ציבור כמו יחיד. ולכן, אבל יש עוד דבר ששונה. למשל, בעשרת ימי תשובה, שאנחנו אומרים, ברוך אתה השם, המלך הקדוש, ומי שאמר אל הקדוש, ידוע לכולם שחוזר לאן?
לראש. למה? שלושה ברכות הראשונות נחשבות כברכה אחת. אין דבר כזה לחזור לאתה קדוש. חוזר לשם שפתי תפתח. אפילו נזכר במודים שאמר האל הקדוש, או שמסופק, מסופק גם חוזר. צריך לחזור לראש. אין דבר כזה טוב, נחזור לאתה קדוש. כמו שלמשל אחד שטעה ברך עלינו, חוזר לברך עלינו. אם לא תיקן עד רצה. לא, פה אתה חוזר לברך עלינו, פה אתה חוזר לראש. למה? כי כל ברכות שלוש ברכות הראשונות נחשבות כברכה אחת. זה רק מי? זה רק יחיד. שנייה, ציבור חוזר לאתה קדוש. למה? בגלל מה שיש לנו, שהביא מרן הרב עובדיה את הירושלמי שבתיתי השתתק באופנים. האופנים יחיות את הקודש ברעש גדול. בתיתי זה שם של חכם בתלמוד ירושלמי. שמה שמות של חכמים אחרים, רבי בון, בתיתי, כן, יש שמה שמות אחרים. שמה, בתיתי השתתק באופנים יחיות את הקודש. אתון ושאלון לרבי בון, באו שאלו לרבי בון מה הדין, אמר להם כיוון שהשליח ציבור הראשון שאמר נעמד ונעצר, כיוון שאמרתם קדושה, ממשיכים הלאה. שם זה דינים של פורס על שמה, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה בדיוק אותו דין של קדושה כמו פה. אז קדושה נחשבת כהפסק עניין, זאת אומרת זה כאילו כבר אמר החזן סיום פה, השלושה הראשונות כביכול נגמרו, ולכן החזן חוזר לאתה קדוש ולא להשם שפתי תפתח, גם אם הוא טעה ואמר האל הקדוש, חוזר לאתה קדוש.